שיזכו בשנת 2016 את ישראל בן שימול, את עופר איתר וישראל שרון, שעובדים ימים ולילות כדי שיהיה פה לנו תקיד. יש לנו גם את שוש ועוד אנשים ברקע שעושים עבודה כמובן, אבל כרגע הם הוועד, אז מגיע להם הרבה הרבה כפיים, ונאחל לשנת שירותים וחוליה. אז הרבה הרבה מגיע להם כפיים. אני מפה מעביר את השרביט לישראל בן שימול או ישראל שלום, אחד מהשניים. ישראל, אתה יודע לקרר. בוא, בבקשה. טוב, אני רואה שיש פה קצת בשנים. אז בואו נתחיל עם הרוקיז. הרוקיז שלנו, אני רוצה בבקשה את מקום שלישי. במרוץ הראשון, ג'וליאן, בוא אלינו בבקשה. עופר. יאללה. מגיע להם הרבה כפיים. מגיע תמונה. מקום שני, בהצעת העונה, נאור שמואל. מקום ראשון, האויין. יש לנו כאן, יוסי, רק את יורדת. יוסי אמא! טימאקס! יוסי אמא, מקום שלישי. טימאקס, לא פחות. אלי, אלי. שימו, אם אתה יכול להגיע אלינו בבקשה. בוא אלינו. דני, דניאל, בוא תהיה איתי כאן, בבקשה גם. אני מה קשור? אני לדולק. חבר'ה, אנחנו צריכים לתת הרבה כפיים לאיש שעומד פה. בוא אליי בבקשה, אני רוצה שתראו אותך. גש. דניאל. דניאל, בוא, אני קורא לך. הוא הסתפר, אז הוא לא מזהה את עצמו. מגיע לו ולאשתו הרבה הרבה כפיים שעובדים פה במקום ולכולם, ובאמת, בזכותו עובדים והיא מצלמת ומתים פה ומתינים פה ועובדים קשה, ותודה לכולם ולמשטרת ישראל שקיבלו אותנו ועזרו לנו כאן. מגיע להם הרבה כפיים ונלך לחלוקה של הרציני ביותר, מקצועית. יש לנו עכשיו חלוקה, תבינו, שהיה במקצועית ובמקצועית היו גם פתוחה וגם מקצועית. אז אנחנו נתחיל עם מקצועית מרוץ ראשון ועם המרוץ השני. מקצועית מרוץ ראשון, אני רוצה להזמין את שרי שתחלק גביעים. אז בואו בבקשה, מקום שלישי, עופר איתך. למה
אתה צולע? למה אני צולע? מקום שני, אבישי! שמעתי שיש פה חיבוק ונשיקה. וזה נתתי. המקום הראשון אני רוצה להזמין את שמעון במשטרה שלנו, בבקשה. אז ירון גם. חבר'ה, אנחנו נזמין בכבוד רב את חיים זמבר! אני רוצה להזמין את שמעון במשטרה. הכובע בחסות מוטוטים. אלי, מי שעושה תמונה? אני רוצה. אבי! תודה רבה, עמי כפיים. אנחנו עוברים למרוץ השני של המקצועית. תישאר שם. כן, היה לנו פה את אבישי שהחליק. המרוץ השני, אני רוצה להזמין את דני אוחנה ונשאיר את ירון, נכון? ירון, איתנו, ואת אלי חן. מקום שלישי, חיים זמבר! חיים, חיים! דני אוחנה פה ייתן. מקום שני, אני רוצה שיבוא אליכם וייתן. יש לנו את... בואי לכם, אני באמת רוצה לתת פה הרבה כפיים למרוץ האחרון, למה יש לנו פה מישהו ש... כמעט וקרס, אבל הוא נשאר איתנו. עופר איתן! הלו! בזכות הצביקים, נזו עליך, בעיניים שלי. היה שווה. וכמובן, חבר'ה, היה לנו פה איזשהו רוכב שאני רוצה שירון פה יעניק לו, וגם אני יעניק, שנתן בראש ל-30 שניות הפרש מכולם. אלמוג מנבל! כל הכבוד לאלמוג, מגיע לו הרבה כפיים, עם קרע במכנסיים, הוא עשה את זה! חבר'ה, בואו נעשה תמונה, חבר'ה, מי שרוצה? בואו, דניאל, בואו, ישראל! מגיע להם הרבה הרבה כפיים, חבר'ה, כל הכבוד. עכשיו אנחנו עוברים למקצה של הפתוחה. אנחנו תכף מסיימים. עשינו שני מרוצים היום, זה לא מה וכך. אני רוצה לפה את יוסי, השופט שלנו, ואלינו בבקשה. אנחנו נתחיל עם המקצועית הראשונה שהיה בסשן הראשון. אנחנו נתחיל עם זה, מקום שלישי, אבישי מוטוטי חסון! בואי, אני רוצה את זה שאני... אני רוצה שיהיה לי ושאני אעניק את המקום שלישי. אלי, אבל אני רוצה אם אתה נותן לו לבד, אתה נותן גם נשיקה, כן? אני ואלי, אנחנו נוזלים בחיים. יאללה, מגיע להם הרבה כפיים, אבישי. בפתוחה, מקום שני, חיים זמברג! בואו אני רוצה שירון שלנו ייתן פה. מגיע לו, בואו נתראו כמה גביעים, אני מסוף את חיים וחיים. וכמובן, מקום ראשון, במירוץ הראשון של הפתוחה, אבי! וירון ואני, בואו ניתן לו שם גביע. החליפה חדשה, בחסות מוטוטים. איזה סלייד
בחדר עם מנהל העולם. יאללה, עכשיו אתם שמרים. אבל אני אגיד את האגב, בודי. אני אגיע עם הלוקות. יופי, תמונה אחרונה. טוב, עכשיו אנחנו עם הפינאלה. בתקוחה, במרוץ השני המטורף שהיה. אנחנו נזמין שוב פעם, מקום שלישי, את עופר איתה. עופר שלנו, מקום שלישי. אני לא הבנתי איך לך. מקום שני, יופי פה. אני רוצה לתת לקרוא לאבי אלבז. ומקום ראשון, שוב פעם, אלמוג! אלמוג! מגיע לה עובר את הפעם לאלמוג. חבר'ה, ולכל המתחרים אני רוצה להגיד תודה רבה שבאתם על היום. ומי ייתן, והמסלול הזה יהיה מסלול קבע בעזרת השם. אמן, אמן. ותראו כמה שיותר מסלולים במדינת ישראל, ורק שתדעו, יש הרבה מסלולים שמוקמים היום, ואני מקווה ש...